מיד מתחילים. מתחילים. הפלייאוף בחסות. מחפשים לקנות רכב? רוצים לשדרג את הרכב הקיים? עכשיו זה סיפור כליל. רכב כליל, רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים, במחירים מטורפים. רכב כליל, ברקת 7 חיפה. יש מתווכים ויש רימאקס VIP חיפה. רימאקס VIP חיפה, סוכנות הנדלן המובילה בצפון. שירות VIP עד המפתח. חפשו בגוגל רימאקס VIP חיפה או בפייסבוק. 04-852-1111. ועכשיו, הפלייאוף מתחיל! ערב טוב, הפלייאוף, מהדורת יום שלישי, כמו שאני אוהב לומר, פעמיים כי טוב. האמת, וואו, איזה יום, בית משוגעים. חבל על הזמן. למה בית משוגעים? אני עובר דירה, דורון. שיהיה לך בשעה טובה, בהצלחה. ממש בית משוגעים. אם אותך, הנה משוגע הגיע עכשיו. משוגע ראשי, ג'ובאני רוס, כן. תכף ייכנס להציג לך. טוב, דורון, אני רוצה קודם כל להגיד תודה רבה לצופים שלנו ששוב איתנו. לומר תודה רבה לעמודי הפייסבוק שמשתפים אותנו, מועדון אוהדים ומוס חיפה, מועדון אוהדים מכבי חיפה, ותיקי מכבי חיפה כדורגל, מכבי חיפה קבוצת האוהדים הרשמית, מכבי חיפה דה גרין וול, מכבי חיפה משפחה ירוקה, מכבי חיפה שרופות ביציע, רק בחיפה יש מכבי, ומכבי חיפה דה גרין וול. מכבי חיפה עדכונים גם משתפים אותנו, ואני רוצה להקפיץ כבר עכשיו את הנושא הראשון, דורון, האפשרות הראשונה, האם אצילי הולך לביתר, האפשרות השנייה, מכת קורונה בהפועל.
עד אז אני רוצה לשאול מה בוער לכם, חברים. אז ברשותכם אני אתחיל. ניסן בא מוכן מהבית, אז יאללה, שיהיה. הייתי קורא לגלינה פה, אולי הייתה שואלת אותך את זה ברוסית? בבקשה. אני לא יודע. גם אני לא. אז אולי, הנה, גלינה פה תכף. חכה, חכה, מון. טוב, אנחנו ככה, אני ברשותכם רוצה להתחיל עם משהו שלא קשור למכבי חיפה, אבל קשור לכדורגל ול... בוא נקרא לזה לאהבה שלנו לכדורגל. אני עדיין לא עובר לי הסיפור הזה של הפנדל של קירת שמונה מכבי תל אביב. לא, אתה עוד שם. כן. ומה שכתב שי שטרית, שופט העבר. מה שאמר. מה שאמר. הדברים הם, רגע, רגע, הדברים הם אך ורק על דעתו בלבד. אוקיי. הוא אמר אותם, אנחנו לא קשורים לזה, ולא חושבים כמוהו. אתה תגיד את זה בשם עצמך. לא, לא, לא. למה? אני כביכול ולכאורה. גם לא כביכול ולכאורה. אני אומר... גם לא כביכול ולכאורה. מה שהוא אמר, אני אומר לך מידיעה, יש השלכות משפטיות חמורות מאוד. אוקיי, אז אני אומר, אתה יודע מה? תראה, בוא נגיד לך משהו, נחמני. יש טעויות שיפוט. שופטים הם בני אדם. באמת. אני מסתכל למצלמה, משיר, שופט הוא בן אדם. כמו כל בן אדם, אפשר לעשות טעות וגם מותר לעשות טעות. אבל לא יכול להיות... שמיליוני צופים רואים את זה, ומאות אלפי צופים רואים את זה בטלוויזיה, וכולם קופצים ואומרים אין פנדל. השופט, בפעם הראשונה, במבט הראשון שלו, אומר אין פנדל, יושבים בעבר כמה שופטים? שניים, שלושה? שניים. שניים? הם היחידים בכל מדינת ישראל שראו את הפנדל? אתה מבין, יש טעות... ואיפה זה... השופט? את מה שאני אומר, יש טעויות. אבל אתה עדיין שם? כן, נחמני, תבין. זה מרגיז אותו, בגלל זה, הפנדל הזה, הקפיץ את מכבי תל אביב. נחמני, זה נתן להם כוח. ברור, אם הם לא מנצחים את המשחק הזה, זה 10, ולא יודע אם הם מנצחים אתמול, לא יודע אם אבל לבן הזה ממשיך. למה שאני מפחד מהם, אבל עוד פעם, מכבי חיפה נאבקת. אני מבין מה שאני אומר. אתה מדבר רק עליהם, אז ממי אתה מפחד ממני? שנייה, מכבי חיפה נאבקת על התואר, היא לא יכולה להיאבק גם באיגוד השופטים. עד פה, נקודה. אי אפשר להיאבק בעוד קבוצה. אם יש אפילו קמצוץ אחד, הרי שי שטרית לא המציא את הדבר הזה. הוא לא המציא את זה. הוא שמע את זה, הוא היה שם. זה גם הגיוני שיש רצון שהליגה לא תיגמר באמצע העונה, שמכבי חיפה לא תפתח פער של 20, שיהיה עניין ורייטינג לליגה. אבל אם אפילו יש אחוז אחד של אמת בזה, ובוא נצטדק. אתה יודע, עוד פעם כביכול ולכאורה, כבר היו פה שופטים באדום, שופטים בכחול, זה כבר היה בכדורגל הישראלי. אבל כרגע אנחנו לא יודעים ש... זה לא משהו... אנחנו לא יודעים על שום דבר דומה לזה. נכון, אנחנו לא יודעים, אני אומר... היו בעבר מקרים, הם שייכים נכון לעוד לעבר. אז זה לא... אז אי אפשר לייחס את זה כאילו... ניסן. לא היה כלום, לא היו דברים מאליהם. ניסן. עוד פעם, לא יכול להיות שתמיד זה יהיה לטובת קבוצה אחת הטעויות. זה לא הגיוני. ניסן. זה מה שאני אומר. לא הגיוני. אני 200 שנה הולך לכדורגל, בחיים לא ראיתי מכבי חיפה מקבל את פנדל הזה. הבנו. בחיים לא היה פנדל כזה. מה בוער לי? אני אגיד לך מה בוער לי. בדקה 98. בדקה 98. אני היום ראיתי את הקטע של בית"ר ירושלים עם אצילי. רגע, אבל יש לנו נושא על זה. הנושא? יש לנו נושא על זה. אז מה בוער לי? וואלה, אתה יודע מה? לא בוער לי, טוב לי. טוב לי עם זה שמכבי חיפה... מוציאה הודעה באמצע תוכנית של קטן היום. כן, על קטע של נטע לוי, ששחקן כזה... ויש לי מה להגיד הרבה על הצילי, תכף אני אגיד, אבל טוב לי שמכבי חיפה מוציאה ידיעה כזאת הנטע לוי, ולא חוזרת על הטעויות שהיא עשתה בזמנו עם אלון מזרחי עם ניס, ששחררה אותו לניס, והיום אתה יכול לשחרר. אבל סיטואציה אחרת. עכשיו תקשיב. אלון מזרחי התעקש ולא רצה. גם נטע יכול היה להתעקש. לא, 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 זה לא אותו דבר. ונטע לא רצה, נטע רוצה מכבי חיפה, כנראה, תראה, אם אכן המספרים האלה, כמו שאני באמת ראיתי בתרים... ינקלה שחר אחרי עשור שלא לקח חליפות, לא ייקח סיכון, וישחרר את אחד הברגים המשמעותיים של הקישור, בשביל שאולי יהיה לו מה שנקרא יצא חיזון גלגלים אחרי זה. בוא נשאל את הצופים שלנו, מה דעתם על כל הסוגיה הזו סביב נטע לוי, והצעה מצסקה מוסקבה? תקשיבו, מועדון פאר ברוסיה. מספרים, על סמך הפרסומים אני אומר, שראיתי גם אצלנו בוואן וגם בעוד מקומות, מספרים גבוהים מאוד, שקשה מאוד. בטוח הוא יכול היה להרוויח יותר מאשר במכבי חיפה. במכבי חיפה, כן. עכשיו יש לו חוזה לעוד שנתיים, שלוש. עכשיו יבוא ניסן ויגיד לך. מי אלה צסקה? לא, לא, לא. אני מכיר לא, את לא, ניסן. לא, ממש לא. ניסן, צסקה. כל מוס... כדורג, כל מועדון בכדורגל הרוסי הוא גדול מאוד, כי יש להם הרבה הרבה כסף שם. צסקה מוסקבה זה קבוצה אולי הכי איכותית בכדורגל הרוסי מבחינת הכסף ומבחינת כל מה שיש שם. יש שם עוד הרבה קבוצות, אבל אי אפשר לבטל אותם. מאוד מאוד איכותי. תעלה לנו נציג של צסקה מוסקבה לשמוע. אולי, אולי. אבל עכשיו אני אומר ברצינות, טוב עשתה מכבי חיפה. אתה רץ, אתה בקרב לאליפות, אתה לא יכול להוציא בורג משמעותי מהחוליה של הקישור, ואחר כך להישאר עם חור, שאולי יכול לעלות לך באובדן התואר אחרי עשור,
אל תשכח שאלון מזרחי הגיע לפה, מכבי חיפה לקחה איזה אליפות אחת או שתיים לפני זה. כן, אבל גם, כשאתה משחרר... בוא נגיד שאם ינקל היה לוקח בעונה שעברה אליפות, יכול להיות שכן. יכול להיות שכן. עכשיו, חד משמעי לא. אין סיבה לשחרר את הבאדי. מה שנכון להיום יהיה נכון גם... אתה רוצה להביא לו לשחרר. הבאדי פותח את התיבה הזו. פותח אותה. ואומר, חברים, אולי הגיע הזמן לשדרג לנטע לביא את החוזה, כמו שעשו בזמנו מכבי תל אביב. פתחו לו כבר פעמיים את החוזה. אף אחד לא ישדרג במשבר קורונה. פתחו לו כבר פעמיים את החוזה. לנטע, תזכרו טוב. אז חמש שנים, ואחר כך עוד פעם. פתחו לו פעמיים. אם אני עושה פרשנות להודעה הזאת של... כן, עכשיו נתחיל. תקופת קורונה. לירן עבדי, אז אני אומר מה שנקרא אחת ועוד אחת. תראה, הכל יכול להיות, אבל עוד פעם, אני חושב שמכבי חיפה שעה שהתחייבה למשרד האוצר ולמי שצריך ברשת הביטחון לקצץ את החוזים של השחקנים, לא יכולים לשדרג, ואני חושב שזה גם איזושהי חוצפה מצד השחקנים לבקש בתקופה כזאת שידרוג. תסתיים הקורונה הידועה לשמצה הזאת, אנחנו מאוד מאוד מקווים, עוד במהלך העונה הנוכחית. יהיה קיץ, אנחנו כולנו מקווים מעניין, עם מענקים גם על הפעלה לאירופה, עם כולנו דורון, זה העונה האחרונה שנטע לביא לדעתך במכבי חיפה? זה יכול להיות. כן. אתה חושב שכן? לדעתי כן. בקיץ הקרוב? לדעתי, קחו אותו לאירופה. הוא שחקן, בוא, הוא אמיתי. הוא שחקן, כל שחקן בארץ שואף ללכת לאירופה. עם כל הכבוד בגלל השכר, ברור. עם כל הכבוד למכבי תל אביב, עם כל הכבוד לכל מועדון. באופן טבעי, השכר כפול ומכופל. צריך לזכור את זה. לפי מה שפורסם פי ארבע. לכן אני אומר, אין סיבה בעולם. אבל... מכבי חיפה מרוויח 180, יצאו לו 800. תקשיב, אבל... אמרה שלא מתה בכיתה ג', זה פי ארבע. לא יצאו לו 800. אוקיי, אבל זה מה שכתוב. לא, אבל בגדול יצאו... אז אני הייתי בחופש היום, במעבר דירה, מהטיפה שביררתי, זה לא 800. אני גם לא מאמין בספורים האלה. אני אגיד לך דבר כזה, ב-800, נטע עוד עכשיו. עכשיו עוד במסגר, עוד במסגר? בסדר, אבל... תורר, מנענע ליאנקל את הדלת, תחרר אותי. בכל מקרה צעה באירופה, אתה מסכים איתי, בטח מצייס כמועדון. אין ספק שביותר כסף, אין ספק... לא ביותר, הרבה יותר כסף. הרבה יותר כסף. ולכן אני אומר, מנטע לביא... תגיד לנטע, בלי האמונה, צ'סקה לא הייתה אוכלת אותה. כן. אז שיחכה לקיץ. ועדיין, אני חושב שלבוא בדיוק לחכות לקיץ, ואחר כך לשחרר אותו אם צריך. לא אלמן ישראל. מכבי חיפה שנה הבאה תשתדרג בעזרת השם וצריכה להביא עוד כמה שחקנים טובים פה כדי להתמודד בליגת אלופות. נכון. אז ככה שאתה יודע, אין בעיה, אם נטע לביא בסוף שנה ילך, ויכול להיות שרק לא רק הוא ילך, יכול להיות שיהיו עוד כמה שחקנים שירצו. לא, זה בעיה. לא, נניח, אולי עוד שחקן שניים, תדע, אין מה לעשות. זה בעיה. אליפות? לא, לא, לא. גוררת אחריה? אתה תראה. אליפות גוררת אחריה השחקנים לאירופה. רק במכבי חיפה, בוא נסביר לך משהו. מה? מכבי חיפה לקחה אליפות ולא שמנו לב? בעזרת, לא, באליפות תגרור. דורון, תראה לי. תגרור. תראה לי סכן. כן, תסתכל לאורך כל השנים. דורון, אבל אתה טועה. אני לא ראיתי מכבי תל אביב אף אחד. אני רוצה לראות במכבי תל אביב שמישהו יצא, או בבאר שבע שמישהו יצא. אז מה זה אומר שמכבי חיפה? לא. באר שבע רק טוני וואקם. אבל אחרי ככה שלוש אליפויות. אני רוצה... למה, אירן זהבי לא הלך עם מכבי תל אביב? אחרי 800 אליפויות. אני רוצה להגיד לך דבר כזה. מכבי חיפה בעבר נפרדה מהנכסים שלה מהר מאוד. ובזול. כי זה בנדיבותו של אילן קלי שחר, שהיה בן אדם. אני דווקא מצדיע לו בנושא הזה. פני הכדורגל השתנו. היום, מה שאתה, אם אני נניח, לפי מה שפורסם, במיליון וחצי יורו נטע לביא למכור, אני נותן לך מיליון וחצי יורו, תביא לי שחקן במחיר הזה. אל תמכור במחיר שאתה לא יכול לקנות בחזרה שחקן במחיר, באיכות הזאת, אתה מבין? רוצה? קובי לוי כותב, יניב צלחת בסוף העונה. למה מיליון וחצי? יניב צלחת, נגיד. נאחל לו הצלחה. אם מכבי ביקשה על דור פרץ ועל גלאזר, 4 מיליון, אז למה מכבי חיפה לא יכולה לבקש גם כן? מה? 4 מיליון? 4 מיליון, ביקשו על גלאזר ועל דור פרץ. אגב, אם אתה שואל אותי... אני שואל לך שאלה אחרת. כן. עזוב מה ביקשו על אחרים, כן. זה לא רלוונטי. כן. נטע לביא שווה 4 מיליון יורו בעיניך? אני סיפרתי לך פעם את הסיפור על הכלב והחתולים, סיפרתי לך את זה. על הכלב והחתולים? כן, סיפרתי לא, לך את זה. אני, זה עוד לא, מה, זה עוד לא שמענו. אני אספר לך מה... זה בדיחה אני... כמו ברק בחר, לא, שאני לא, אבין. לא, לא, אני קצת... מה זה הדבר בדיחה הזאת לא שהוא סיפר? זה משהו קרש. תקשיב לי, אה? זה... למה, סיפר על... אבל לא, הוא תכנן לעשות את זה. יכול להיות. תקשיב, הוא רצה לצאת מהקופסה. לספר איזה בדיחה, מה כמה משאבה, את שורבה. זה גדול. מהגששים, יפה. תקשיב, הרי גדול. אני אגיד לך. אחד מחזיק גור כלבים קטן כזה, חמוד. אוקיי. מביא אותו, והחבר שואל אותו, מה זה, כמה עלה לך הכלב? הוא אומר לו, 500,000 שקל. אומר לו, מה? 500,000 שקל לכלב? אומר לו, כן, 500,000 שקל. די, אם אתה צוחק עליי, זה לא יכול להיות. אומר לו, נשבע לך 500,000 שקל, אבל אני מוכר אותו, מחר בא בן אדם לוקח אותו במיליון. וואלה, בן אדם, כל הלילה מתגרד. אני עובד בנמל על פיגומים, 10,000 שקל לחודש, הבן אדם קונה גור כלבים ב-500,000, מוכר אותו במיליון, אני לא יכול להיות. לא ישן כל הלילה, 9 בבוקר הוא מגיע, נו, מכרת את הכלב? בטח, הנה, שתי חתולים, כל חתול שווה 500,000.
فاخلفه لكخ شتي خطولين وتامخر اوتام بخصي مليون انت مبيين اف ما انت لو يقول ادات ما دبر شوي حتى انت لو ما حتى لو ما بيته لدي مي مش تاخذ يزروك مخير كما شتا רוצה لكل دبر ده شوي ماشو اخر لي ده شوي 500 ولو ده شوي مليون انت مبيين انا ما شلت كل ما شذكرت لي ابروبو جشاشين ده تبديخه يم مسعيد وشنو افنوين אם עברת, שני אופנועים. אם לא, מסעים. טוב, בואו, חבר'ה, בואו את הבדיחות כרשאי, לעזור. זה לא בדיחה, דורון. לא, לא, אני עכשיו... זה לא בדיחה. אני מדבר על הקטע של השניים. זה משהו מהעסקים. יהודי אמר קודם, ממש יוסף המספר. מה ששווה לבן אדם אחד X, יכול להיות שווה לאחר 2 כפול X, ולאחר מינוס. הכל שאלה איך אתה מציב את זה, אתה מבין? ולכן, בואו... למכבי חיפה, נטע לוי שווה 4 מיליון יורו, למה? הוא מחזיק את כל הקישור, הוא הקפטן, הוא איכותי, לא צריך לקרוא בנזיד הדשים, לבקש מחיר גבוה. נטע לוי... אם מכבי תו ידע לבקש מחיר גבוה לשחקנים שלה ולשמר אותם, גם מכבי חיפה צריכה לעשות את זה, בטח אחרי 200 שנה שלא לקחה אליפות. אני מסכים איתך, נטע לוי בהסכמה, אני מניח, עם מכבי חיפה, שזה היה בהסכמת שני הצדדים. הסיפור הזה ירד מהפרק, ככה שהוא כבר לא רלוונטי, אז לא משנה. אני אגיד לכם משהו, אם זו הייתה הצעה שבאמת במספרים שאני סנטיאר, ושמכבי חיפה לא יכולה לעמוד בפניה, גם על אף שאני מאמין ומשוכנע שבהצעה הזו יש מספרים יפים, אני, אם זו הייתה הצעה, נחמנית, זה הזוי לשחרר שחקן בינואר, זה הזוי, לא משחררים בינואר, זה גול עצמי שלא ישכחו את זה. מה זה, ואם חלילה מכבי חיפה לא תיקח חליפה, מה קרה, לא ישכחו להם את זה, הם לא יעשו טעויות, נראה לך, אין טעויות היום, ינקלה הולך ומתחזק ומביא שחקנים יקרים, היום מכבי אין טעויות, אפס טעויות בינתיים, יפה, יגאל כץ כותב, שווי שחקן נמדד בסכום ששילמו עליו, אפשר לדרוש כמה שרוצים, אבל כמה שישולם בסוף, זה השווי לאותה נקודת זמן. מה, ערן זהבי היה שווה את כל המיליון ששילמו מסין? היה שווה, כי באה קבוצה מסין עם הרבה כסף שילמה. ניסן, אם היית מצא את זה לקבוצה אחרת, לא היית משלמת. יש לי שאלה, אבל הכל שאלה של מומנט ואיתוי. תגיד לי, אני שומע מאז אתמול מהניצחון של מכבי תל אביב, לא מעט אוהדים גם שולחים לי, תשמע, מה אתה אומר, דורון, מכבי תל אביב, מי מה חוששים? תראה, קודם כל, דורון, שחק כדורגל, אתה תלוי בעצמך. קודם כל, צריך תמיד לכבד את היריבה שלך. אני מכבד, אבל מה אתה חושש? אנחנו אומרים את זה, אתה טוב. אנחנו אומרים את זה מהקיץ. זה לא שנה שעברה. היריבה היחידה של מכבי חיפה עונה, זה מכבי חיפה. מכבי חיפה בעצמה. רגע, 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 שנייה, שנייה. זה הכל. אני כבר שמעתי את המשפט הזה. שמה? מכבי תל אביב היא היריבה היחידה של מכבי תל אביב, לא מכבי חיפה. אמר את זה דור פרץ שבוע שעבר. אז דור פרץ יכול להיות הוא מאזין לפלייאוף, כי אני אמרתי את זה לפניו. לא, זה משפט שכל אחד שמאזין. למה אתה מעתיק ממנו? אני לא, אני אמרתי את זה לפניו. ועם כל הכבוד, לא, אבל זה עם כל הכבוד לדור פרץ, זה משפט, עם כל הכבוד לדור פרץ, קדוש בכדור. ואחרי הניצחון על הפולט AC מילאן תל אביב, שהם עשו שם חגיגות, כאילו הם לקחו את הגביע בן יבשתי, מכבי תל אביב אתמול, עם כל הכבוד, ויש הרבה כבוד, מכבי חיפה נראית הרבה הרבה יותר טוב ממכבי תל אביב. וזה עדיין תלוי בה, ואני אגיד לך, מכבי תל אביב לא תנצח את מכבי פתח תקווה. אני מעכשיו מוכן להתערב. זה לא משנה, ניסן, אתה... מעכשיו דורך תערב איתי. כן. ניסן, נשמע ש... אין סיכוי. הוא רוצה להתערב איתך. עכשיו, ניסן, תראה. אתה בא מהעדה האמיתית... לא מהעדה, מידע. רגע, שנייה, תקשיב. מידע, לא מהעדה. תקשיב, עזוב. הכל מידע. ניסן, בוא, מכבי תל אביב מתחברים. מכבי תל אביב היום לא יעשו את אותם טעויות שעשה דונס. בוא נדבר עוד חודש. ניסן, תקשיב טוב. מה ראית? מה התחברו? אני אסביר לך מה ראיתי. אני אסביר לך. מה ראית? נגד קריית שמונה, איזה התחברו? אני אסביר לך, זה לא מעניין. השופט חיבר אותם לבר, מה ראית? לא, לא, לא. בדקה 98? ניסן, בוא תקשיב טוב, ניסן. כן. מכבי תל אביב, בסגל שלה, היא קבוצה מאוד חזקה. זה שדוניס בא ועשה את כל הטעות... אל התאות, תפיל את הכל הדוניס. רגע, שנייה, אני מפיל עליו. זה לא נכון. הרי אני אמרתי לך מאז ומתמיד, מה הסוד הגדול של מכבי חיפה? אתה יודע מה הוא? רודריגז, נטע, אבו פני. מה הסוד הגדול של מכבי תל אביב? דור פרץ, גלאזר גולסה. זה לא רק זה. שמת את שלושת המחשב, לא שנייה. הוא לקח את טל בן חיים, יחזיר אותו לחיים. תקשיב רגע מה אני אומר לך. מה יחזיר אותו לחיים? אתמול שראית אותו נגד הקונוסים של הפולטב. תקשיב, זה לא קשור, אגב. אבל בסדר, אבל זה לא רמה. אבל אתה לא מבין. הפולטב זה רמה של אבל איזה רמה יש לנו בליגה הזאת? לא, בסדר, בוא נחכה. מכבי פתח תקווה זה רמה. בוא נגדוד אותה מכבי פתח תקווה. דורון, תירגע. איפה המספר? מכבי פתח תקווה זה רמה. ניסן, ניסן. אני אומר לך שמכ ואני אומר לך... כי דוניס, אני אמרתי שמחזור... גם אני אמרתי, אבל אתה לא יכול... דוניס, מתי אמרתי? אחרי מחזור ראשון, אמרתי מחזור שביעי, הוא הולך הביתה. דוניס... ואיזה מחזור הוא הלך? שמיני? טעית, לא. לא, הוא הלך מחזור 11 או 12. מה זה משנה? הלך הביתה, אבל... גם את הכבס עם מבוקה ורז מאיר הפסדת על מחזור אחד. אז אל תזלזל. אבל אני בכיוון. דורון, עם כל הכבוד, דוניס... מה זה, אתה שוטר תנועה? מה זה משנה? דוניס עשה הרבה טעויות, אבל לא הכל על דוניס. ויש הרבה הרבה חלק משמעותי מאוד לשחקנים של מכבי תל אביב, ואיך שהם נראים
אתה רואה את השחקנים של העונה שעברה, הם לא נראים אותו דבר, יש הרבה מאבקי אגו בין השחקנים, אתה רואה את יונתן כהן ופשי, דברים שיוצאים החוצה שלא היו בעבר מכבי תל אביב. יצאו, מרכז ההגנה שלהם זה לא מרכז ההגנה. מה עכשיו מנצחים? ניסה, אתה יודע שמקום... מה תפסת? אתה פועל תל אביב גם מייצג? תגיד לי, קריית שמונה, מה היו צריכים לנצח? ניסה, מה פתאום? נו, אז מה מנצחים? אתה פועל תל אביב? את המחלקה הגריאטרית הזאת, קבוצה גמורה, קבוצה מפורקת. ניסה, תקשיב. ליגה א', ניסה, תקשיב. הפועל תל אביב רמה של ליגה א'. גם אני, עד החילופי מאמנים במכבי תל אביב. אבל מכבי חיפה קשתה מולה. בסדר, זה יכול לקרות. זה לא שוכח. לא שוכח. אל תשכח. היה צריך עוד 6-0 במחצית, אני לא שוכח. בסדר, גם נגיד זה. כפר סבא היה צריך להיות 5. מכבי תל אביב אימפריה, דורון. לא, תקשיב. בוא נתערב על מה שאתה רוצה, הנה עוד התערבות. בוא נעשה עוד התערבות. אני עושה איתך עוד התערבות. לא רוצה לעשות התערבות. אתה תפסיד לי עוד פעם. איזה התערבות? עוד התערבות. שמה? אני אומר, מכבי חיפה לוקחת אליפות יותר מ-17 הפרש. בוא נתערב. וואו, 17 הפרש זה הרי. אני אומר לך, אני מוכן להתערב איתך על זה. תקשיב פה. וואי, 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 17 הפרש. תקשיב, מכיוון שאתה נלהב לדעתי. לא נלהב, לא. הכל מקצועי, 17 הפרש. אז תקשיב, אז אני אומר לך שבעזרת השם מכבי חיפה לוקחת אליפות, לא יותר מ-8 נקודות. והתערבנו. יאללה, התערבנו. אז רגע, אז רגע, שנייה. רגע, צריך שנייה. לא, אל תתערב אותה. לא, אני לא. רגע, שנייה, שנייה. 8 או 17? אתה אמרת 17 ל-8 נקודות. אז האמצע כאילו מנצח? מה? מי שיותר קרוב? מי שיותר קרוב מנצח? מי שיותר קרוב מנצח. יאללה. אוקיי. רגע, יכול להיות משהו באמצע שלא יהיה... יכול להיות נגיד 14, אז 14 אני יותר קרוב. 13, זה רק ה-13 יכול להיות בעיה. 13 זה לי, כי אני הייתי תערבות. תקשיב טוב, תקשיב טוב. מי 13 ומעלה זה? רגע. רגע, 13 זה יותר קרוב ל-17 מאשר ל-8. אז מה שאני אומר, מי 13 ומעלה אני לוקח. אז 13 ומעלה הוא לוקח? 12 ומטה אתה לוקח. אז אני אומר לך, בעזרת השם, עכשיו על מה מתאר? אז רגע, בוא נעשה... מה שאתה רוצה? תעזור אותי מהחיות. רגע, לא, אני רק רוצה לעשות סדר בזה. אתם אומרים, אליפות זה ודאי לפי מה שאתה רוצה. כן, אני חושב שכן. אז אנחנו עושים עכשיו את האנדר אובר, 13 נקודות. כן. בסדר, אתה אומר אובר. נכון, אובר כולל 13. לא, אובר כולל 13. אבל, רגע, ומעלה. ואני מאמין בזה, חמסה, שלא חס וחלילה נעשה עין לעצמנו. לא, שלא נעשה עין לעצמנו, כי זה בא מתוך מטרה. חמסה. יופי. עכשיו, אחרי שעשית חמסה, אתה יודע למה עשיתי את ההרגש שאתה עושה עם מכבי תל אביב הרבה זמן. אתה לא, אבל אתה לא יכול לזלזל בעיניבה. אני אמרתי, אבל בתחילת התוכנית, לא לזלזל בעיניבה. אתה מזכיר איתם נגד קריית שמונה, הם לא שם. רגע, אבל כבר התערבתם. למה זה לא שם? למה לא שם? יש לך טעות. אני רואה אותו דבר כמו קריית שמונה. דורון, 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 בוא נגיע לשלב הבא. יונתן, תקשיב טוב. ניסן וטל בן חיים שחקן. אל תזלזל בהם, אחי. בוא, דורון, תירגע. דורון, תירגע. אתה מזלזל. רגע, אתה רוצה לתת לי לדבר או רק אתה מדבר? לא לדבר. יופי. עד דקה 60, עד ה-0-0, מכבי תל אביב נראתה בדיוק כמו מול קריית שמונה. תקועה, בלי שום פתרון מחשבתי. רגע, שנייה, בלי שום פתרון מחשבתי לאיך לפתוח את הבונקר של הפועל תל אביב. 2, קבוצה שרק מתגוננת ולא יוצאת החוצה, כמו שקלינגר עשה אתמול, מתעייפת. הפועל תל אביב לא עמדו על הרגליים. מה שהיה מדקה 60 עד דקה 90 זה זובור. הם עמדו על הרגליים ולא יכלו לזוז. יופי. אם אתה לוקח את זה כמדגם מייצג לליגה, לא. אני מסתכל על שבוע קודם. ואני רוצה לראות את מכבי תל אביב במכבי פתח תקווה. אלה מדוניס, הם יכולים פה לצאת. יופי. דיברתם על מכבי תל אביב, עשיתם התערבות. כן. יותר מ-13 נקודות, 13 ומעלה, אתה אומר... עד 13. 12 ומטה. כן. 13, 8. לא, אני אמרתי מעל 8. 12 ומטה אתה... אתה לוקח. אני אומר... 13 ומעלה, ניסן לוקח. כן. על מה התערבתם? על רכב. רכב. רכב אתה רוצה להתערב? רכב. דורון, אני לא אקח לך חמישים. רכב, כן, אני לא אקח לך 50,000. קח לי. את הכבש לא שילמת, אתה רוצה על רכב? נתתי לך. שקל, אני אתן לך רכב לעשר שנים. רגע, יש פה, הצופים שלנו כבר כותבים מה הם מציעים. רון גדסי אומר 17 מילקי פצפוצים. יש, נותנים לכם כל מיני אפשרויות. שביאו משהו יצירתי. אני אחשוב על משהו, אני אחשוב על משהו. אתה יודע מה, ניסן. אתם מרשים לי להציע? כן, בבקשה, כן. אתם מרשים לי להציע? כן. אוקיי, היה לנו כבס, נכון? כן. אוקיי, אז מה עכשיו אנחנו... זה צריך למצוא משהו מאוד יצירתי. סוף שבוע בחול, יאללה. לא, אני אומר דבר כזה, בשביל שזה יהיה אמיתי. לא, יהיה, בעזרת השם. בשביל שתוכלו לעשות את זה? נו. אתה נשוי באושר? ברוך השם, השתבח שמו לעד רק... ניסן, אביבית בשבילו זה כל העולם. מה, חילופי זוגות? מה? לא, מה? אמא שלך חילופי זוגות. תגיד, אתה רוצה שאביבית נשלח אותך ל... לילה בצימר. לילה בצימר. לילה במלון. חילופי זוגות, דפוק הדורון הזה. דורון, ילדים צופים. זה חילופי זוגות. אני נוסע עם זה לחול וזה, לא עושים... לא חול, לילה בבית מלון. לא נורמלים. איי, טוב. לילה במלון? לא, הוא אמר חול, סבבה, מתאים לי. אני מאוד מאוד אוהב את איסטנבול. בעזרת השם, את תצחק, אני אקח אותך לעיר הכי
אל תיקח אותי, כל אחד עם אשתו לבד. אתה לא רוצה להצטרף אליי? כן, בטח. איסטנבול? חשבון? יאללה, בטח. מי שמפסיד משלם. יאללה, סגרנו. סגור. מילת כבוד. כן. מילת כבוד שלי, אחי, שם את הצ'ק. כן. איסטנבול. איסטנבול. לאן ש... שמעתם? כן. איסטנבול? כן. מי שמפסיד? כן. יאנוש, אי אפשר להתרומם מעל זה. עומר אצילי... מישהו אומר לי שבוע אצלי בתאילנד. עומר אצילי, הוא הנושא הנבחר, האם ילך לביתה ירושלים, זה מה שבחרתם, חסות קצרה, ומיד לאחר מכן, כל העדכונים והשיח סביב עומר אצילי. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. בחסות. קבלו שלושה דברים קלים בסדר עולה. גרגר אורז, נוצה, ולהחליף רכב בקליל. רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים במחירים מטורפים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. יש מטווחים ויש רימאקס VIP חיפה. רימאקס VIP חיפה, הערכת שווי דירה ללא עלות, ייעוץ משכנתאות ועורך דין מלווה על חשבוננו עד המפתח. חפשו בגוגל או בפייסבוק רימאקס VIP 04-852-1111. ועכשיו הפלייאוף. חזרנו. טוב, ארוחות צוערות באולפן. תאילנד, אנחנו משלים לתאילנד? לא, לא, לא. מי הטיס? תאילנד, אתה לא יכול לשלם. לא, יש מישהו שסימס לי עכשיו שהוא מממן אותך. שיפקיד מראש את הכסף, אני אעשה איתך. הוא שינה את היד רק בגלל שיש לו ברטל. טיול מסביב לעולם ב-80 יום. הנה, תשים 10,000, אני אגף שלך. שבוע אצלי בתאילנד. אין בעיה. שיפקיד מזה, אני אשם, אין בעיה. אבל אתה, או אתה... שים מראש, הפקדה בנאמנות אצל נחמן. דוד, אני אוהב אותך. טוב, יופי, קדימה. ממשיכים... אני פעם אחת יכול ליפול, פעמיים לא, זה מפייר לטיפה. ממשיכים הלאה, חברים. דורון, האם יכול להיות מצב שתגיע ביתה ירושלים עם הבעלים שלה, מושיקו חוגג ועכשיו ושייח חמד בן חליפה, ישימו מלא כסף, ייקחו את הצילי ובעצם יוציאו את מכבי חיפה מהמרוץ, האם דבר כזה אפשרי? אני אגיד לך לא. למה? אני אסביר לך. לא אפשרי. לא, לא, אני אגיד לך למה. עומר הצילי, נחוש ורוצה לשחק רק במקום אחד. נחוש. במקום, נחוש. לשחק במכבי חיפה. אוקיי. עכשיו, נכון שאין מסע ומתן כספי, נכון שעדיין לא ידענו. אז איפה הנחישות פה? אני אסביר לך. בוא, תקשיב, גם ביתר שליים וכל מיני אנשים מנסים לשדל, זאת אומרת לשכנע אותו. ועומר אצילי צריך לסגור, כמו שבדיוק ציינו ולא טעינו, עומר אצילי צריך לסגור את העניינים שלו עם בניקוסיה, ולמה אתה מחייך? לא, כי אמרת משהו שנורא יצחיק אותי, ואני מחזיק את עצמי. ולשדל בקונוטציה של... די. לא! ניסן, אל תוריד אותי, די. תקשיב, ועומר אצילי, עם כל הכבוד, רוצה להיות במכבי חיפה, ולדעתי הוא יהיה במכבי חיפה, חד משמעית. נכון שהוא צריך לסגור את הנושא שלו בניקוסיה, יסגור את הנושא שלו בניקוסיה. 150 אלף יורו, אגב, חייבים. אני רוצה לתת מילה טובה למכבי חיפה, ואני אסביר לך למה. מכבי חיפה, לא כמו במכבי תל אביב שלא רצו את הצילי בגלל הפרשה, מכבי חיפה ייקחו את הצילי, יחבקו את הצילי, ויוציאו אותו, מה שנקרא, לדרך חדשה, פה בארץ שלנו. ופה מכבי חיפה זה הערך המוסף. האדם, האדם לפני השחקן. אני רוצה להגיד לך גם ופה משהו. ופה זה הדבר הגדול ביותר. בנוסף לזה, בנוסף שאני לזה. שאני מאוד אוהב את זה. במכבי תל אביב צריכים להבין דבר אחד. עומר הצילי חונך וגדל במכבי תל אביב, במחלקת הנוער שלהם. ושם המחנכים, לא בגיל בוגרים. ואם זה קרה לו או לדור מיכה, ההתנהגות הלא מוסרית שכביכול ולכאורה הם טוענים, אז הם צריכים לבדוק למה זה קרה, כי גם דור מיכה זה שחקן בית שלהם, וצריכים לבדוק איפה החינוך. מכבי חיפה, תיקח את השחקן הזה, שעוד פעם, הוא נקי, זך כשלג, הוכח שהוא נקי, ללא עבר פלילי ולא כלום, ופה יכניסו לו גם ערכים וגם מוסר. וישנו את זה. ויחבקו אותו! ואני אומר לך... יחבקו אותו! ואני אומר לך מעבר לזה, אמרתי כבר פה נחמני כל כך הרבה פעמים ועוד מלפני חודש. זו שאלה של זמן. יהיה בסדר. עומר אצילי שחקן מכבי חיפה, מהסיבה שדורון אמר, אתה צריך מה אמרתי לפני חודש? הוא רוצה להיות... אמרתי, אם אצילי ירצה, הוא שחקן מכבי חיפה. הוא רוצה להיות פה, ובוא נעשה ככה. ברור שהיום, במצב של ביתר ירושלים המקצועי, ניסן. היא מזכירה את מכבי חיפה של לוזון ושל ההולנדים, שחקנים לא מתלהבים לבוא בשיא הקריירה לקבוצות שנראות כמו ביתר ירושלים. עוד פעם, מועדון ענק, וחשוב מאוד שגם יהיה בצמרת לכדורגל הישראלי, כי הוא מייצר רייטינג וקהל והכל, אבל כרגע, במצב של ביתר ירושלים, אני לא רואה אותם יוצאים בשנתיים הקרובות. זה בכלל לא מעניין אותי, לא ביתר. אני שואל אותך, אז למה הוא לא מקדם את השחרור שלו? הוא צריך להסדיר את החובות שלו. חבר'ה, תזכרו כמה קרן טלב ולודו גורץ. עד כמה זמן נתנו את זה. תן לי לא. הוא שואל שאלה עניינית. הסיבה היחידה שהוא כרגע לא במכבי חיפה ועוד לא נוחת בארץ, כי יש שם חובות של הקבוצה כפריסה את כלפיו.
אגב, לא רק לו. לא, עזוב, כרגע אני מדבר עליו, ג'רלדש, גם בו מטפלים. ג'רלדש, גם בו מטפלים, ואני מאמין שגם... איך קראת לו? ג'רלדש. לא משנה, נו, בחייך. כולם הבינו. תקשיב, כולם הבינו. תקשיב, קודם כל אצילי. אצילי קודם כל צריך להסדיר את החובות שלו. יש חובות, אף אחד לא רוצה לוותר. ברור, 150 אלף יורו זה הרבה כסף. זה הרבה כסף. למה שיוותר? נכון. מנסים לצמצם את הנזקים. אגב, גם ככה הפסיד כסף כשעבר לתפריסין. נכון. מכבי חיפה לא נכנסת, אמרה לו, אני לא נכנסת לתמונה בינך ובין ניקוסיה. היא לא נכנסת. אין היום את הכסף, את הלוקסוס הזה להביא ואת הכרטיס שלו משם ולשלם להם. זה לא יקרה כמו שפעם היו נוסעים שחוטוביץ' לזה, נוסעים, טק, משלמים, סוגרים ומביאים. זה לא יקרה. הוא צריך לסגור את העניין, הוא יסגור את העניין, ואני מאמין איך שהוא יסגור את העניין, הוא יהיה במכבי חיפה. זה מה שאני מבין, זה מה שאני יודע. ברגע שהעומר אצילי רוצה להיות פה ושחר רוצה אותו, ואני יודע שיאנקלה רוצה אותו, פה נגמר הסיפור. פעם ראשונה שאני סבן... מסכים על כל מילה שאתה אומר, אפילו אני לא מזיז אותה, לא ימינה ולא סמינה. אוהב אותך ולא לשכוח, התערב לו, כדי שלא יהיה בעיה עם ההתערבות. לא. תאילנד, על זה. תאילנד? תאילנד זה הפקדה בנאמנות מראש. הפקדה בנאמנות? הפקדה בנאמנות. תבדוק עם דוד, עם חבר שלך, אם הוא מוכן להתערב עליך. רגע, הפקדה בנאמנות. עשה, דניאל סבן כותב, סוף סוף יש אצלנו אנשים במערכת, כמו גל אלברמן וברק בחר, שיודעים לדבר ולהטריף שחקנים לבוא אלינו, כמו בזמנו, ששחקנים באו בגלל ג'ורדי, שידע לדבר עליהם. קודם כל, אני לא רוצה להקטין כלום, לא מגל אלברמן, ומי השני שאמרו? ברק בחר. וברק בחר לא רוצה להקטין מהם כלום, כלום. אבל קל מאוד. להביא שחקן היום למכבי חיפה, שאתה נמצא בטופ, שאתה מקום ראשון, שאתה מוביל את הטבלה ושאתה מועמד לאליפות, מאשר אתה יודע שאתה נמצא בפלייאוף תחתון, וכל שחקן שמגיע לפה היה מה שנקרא מסיים קריירה. קל מאוד. אוקיי. אם אני מפסיד, יש מישהו שמשלם. אין בעיה. הוא הביא ספונסר להפסד. למה? לכבס לא הבאנו? רגע, ואם אתה מנצח, אז הוא נוסע איתך? אני אשם שאנשים רוצים לזה. מה הוא מרוויח אבל? אם אתה מנצח, מה הוא מרוויח? אם אני מנצח, אנחנו נבוא לבקר אותו. הוא נמצא בתאילנד. הוא בתאילנד. סבבה, יותר מתאים לי תאילנד, אין בעיה. בוא בתאילנד, נעשה חיים, אחי. אין בעיה. אבל אתה יודע מה ההבדל בינך לבין ניסן? בלי אנשים, אבל בתאילנד. לא, אני לא יכול. עם אנשים? אני לא יכול. טוב, עם אנשים. אני לא עוזב את גבולות המדינה. טוב, עם אנשים. גם בתוך המדינה הוא לא יכול בלי לנוע. לא, גם אני סתם אומר. אתה רוצה מחוץ המדינה? אתה יודע. יאללה, חברים. איך אומרים הבדיחה הזאת שנגיד אותה כמו ברק בחר עם הקרש? שר האוצר. מה שבע, מה כמה? לא, אתה לא יוצא, לא נוסע לחוץ לארץ עם סנדוויץ'. לא, איך זה נקרא? דורון. לא הולך עם סנדוויץ'. דורון. דורון, שואלים אותך מה החלק של גל אלברמן, באמת, במקרה הזה, למרות שאתה אומר עם כל הכבוד? איזה מקרה עם אצילי? אני לא אמרתי עם כל הכבוד לגל אלברמן, אני שאמר זה ניסה, בוא נגיד. לא, אתם אמרתם את זה כהודעה של אחד הצורך. כן, גל אלברמן בקשר רצוף עם עומר אצילי. גל אלברמן הוא האיש שבעצם נותנים לו את המשימות האלו לדבר עם שחקנים. רודריגז, על ג'ל ג'רלדש. הוא בעצם, רודריגז אגב, זה שפועל... אלברמן הביא את רודריגז, ורודריגז... כן, ורודריגז עושה פעולות יוצאות מגדר הרגיל בנושא הזה ולחץ, אבל קודם כל לסגור את הפינה של אצילי, גם שם יש הרבה כסף, ומורכב הסיפור שלו. נכון. של הזה, אבל אני מניח, כמו שאני רואה את המפה, כי לא מחפשים מגן ימני אחר, אני מניח שבסופו של דבר יהיה ג'רלדש, ולכן אני אומר, לגבי מבוקה שרוצה מאוד להישאר במכבי חיפה, אטום העונה, אני חושב שבכל זמן שלא יסגרו עם מגן, אז מבוקה יישאר. אם יהיה לנו פה את ג'רלדש, אז... זאת אומרת, הוא מוכן לבוא להישאר גם שחקן ביציע. מבוקה, לפחות ממה שקיבלתי היום, רוצה מאוד להילחם על מקומו. להילחם על מקומו? כן. אתה חושב שזה אפשרי? אני חושב ש... מה ניסו, אתה סוגר מאחורי? לא, אתה פשוט כולם מפים על היציאה שלך, לא נוסעים לחוץ לארץ עם סנדוויץ', זה אחד היציאות החזקות. לא, יש את הבדיחה הזאת, נו, תסבר לי. לא, ברק בחר, סיפר בדיחה יותר טובה ממני. ברק בחר, תקשיב. נו, מה? אני שמח בשבילו שהוא לא צריך להתפרנס מסטנדאפ, כי הוא היה מובטל. אבל האמת... נחמני, הוא חיכה כשרואים שהוא התחיל לדבר איתך, ואז רואים שהוא תכנן את הבדיחה הזאת. הוא היה כל כך מבסוט, כל כך מאושר. הוא היה מאושר, אז הוא... אתה יודע מה, אני צחקתי רק בגלל החילוק שלו. מה? אני אוהב. גם אני אוהב. כאלה שבאים לרעיון ובאים ליהנות. אגב, יש לו הרבה ברקים. איך אתה אומר, פנים טובות? פנים טובות. זה הפנים הטובות. עומר אצילי, תקשיבו טוב, זה הברקה הכי גדול שהיה ויהיה במכבי חיפה. תזכרו מה בן דור אומר. ברק בחר. עומר אצילי, עומר אצילי, הברקה הגדול. הכי גדול. הכי גדול. מכל הפנים שאני רואה במכבי חיפה, זה, וואלה, יש בו משהו שובה את ליבי. מה למשל? הפנים הטובות שיש לו. הפנים הטובות. אני יכול להגיד לך שמשיחה של 2-3 דקות שדיברתי איתו... אומר לך אמיתי. אתה מבין מה דורון אומר. אני מבין מה הוא אומר. כן. ילד טוב. אני רק רואה אותו, אני גם מסכים איתו. ילד טוב. אתה גם מסכים איתו. כן. אתה גם הולך איתו, אתה רואה את עומר אצילי בטלפון, ואתה אומר, יש בו ברקה, אתה מתחיל... לא יודע, ברקה, אני אומר לך, ילד טוב.
ואתה ראיתי גם איך הוא, בחור, תקשיב, באמת, אתה יודע, בקונוטציה שזה קרה, קשה לתת תשבוכות, אבל אני אומר, באמת, טעות אחת קטנה, שבאמת בן אדם התנצל עליה ושילם עליה מחיר כל כך יקר, אני שנים טוען שהוא השחקן הטופ אחד בכדורגל הישראלי, והיום אני מכליל בזה גם את השחקנים הזרים. לפי דעתי אצילי הוא השחקן הכי טוב במדינת ישראל. אני ומכבי חיפה מביאה את השחקן בגיל הכי נכון, ורכש קטלני, לא לעונה אחת. אפרופו, לא לעונה אחת לשנים הבאות. אפרופו ברכה, אני רוצה שתיקחו... רגע, רק תמר מזכירה שאמרת על ירדן שועה תכשיט. אז מה, מה זה קשור לברכה? תכשיט זה משהו אחר. בתכשיט אין ברכה. תכשיט. אגב, לסוף זה יצא כמו תכשיט, כי תמר, שמחזירים תכשיט, מפסידים 10%. נכון. אז הפסידו 10%. יש הבדל. אז תכשיט. תמר, ממי, ברכה זה ברכה. ברכה, פנים טובות, למשל, לניסן יש. אני אתן לך דוגמה. השאלה מה חוגג. רגע, תקשיב, תקשיב. ג'וש כהן, שים אותו. כן. שים את רז מאיר שלך. שים את, איך קוראים לו? אפלניץ'. שים את אצילי. שים את שרי. שים את ניקי. תסתכל על הפנים של כל אלה, וברק בחר מעליהם, כולם פנים טובות. זה פנים, לא שחררים פנים רעות חלילה, אבל אלה פנים שמקרינות לי אור. יפה. אומר לך אמיתי, אני מאוד מאמין בזה. אני... ממש נרות חנוכה עשית אותם את הילדים. רגע, ניסן, יש לי פה משהו בשבילך. תקשיב לשם. כן, בבקשה. תקשיב. מה יש לך? ככה, כרטיס טיסה, דירה ב... רגע, כותב דוד ברק, הספונסר של בנדור. כן. דוד ברק, שופט העבר. יפה. Okay. Okay. אם אתה מפסיד, אני משלם. כרטיס טיסה, דירה בפתיה לשבוע ושתי לילות, שני לילות בבנקוק. אני לא נוסע לפתיה. למה? מה יש לך? מה הבאתי שם? אני, חביבי, לא נוסע לפתיה. בסדר, בסדר, דוד, קופנגן, נו, נו, תמשיך, מה? תגיד לניסן היקר שהוא מתערב איתך. אני בסך הכל משלם, במידה ואתה מפסיד. אתה מכיר אותי יומיים, זה כסף קטן, תסגור איתו, אני אחריך, הפסד אתה משלם. יאללה, סגור. אז יאללה, עכשיו לחיצת יד, לא, יד ימין. אל תעשה לי שמאל, למה אחר כך זה יהיה הפוך. הנה, לחצנו. לחצתם יד, אנדר עובר 12.5 נקודות. אוהב אותך דוד. אנדר עובר 12.5 נקודות אליפות. אנדר עובר. אין בעיה. סגור? סגור. שיהיה בשעה טובה. תאילנד, רק ליעדים. אני נותן לו כרטיס לבנקוק שיסע לאיפה שהוא רוצה, פתיה, אז תלך איפה שכל אלה מתרמילאים עם הג'וקים שישנים שם. לא, מה איפה אתה שולח אותי? אני, מה מעניין אותי? אני הולך איתך לאיבוד. תגיד לי, דוד, אתה לוקח אותי לפתיה? אני הולך לאיבוד, אחי. קח אותי למקום טוב בתאילנד. טוב זה בעיני מי שזה, לא ניכנס לפתיה. קח כרטיס טיסה על הכנף לבנקוק. איך דוד עובד שכל הזמן היה הולך וקטן, היו הולכים בתאילנד? לא יודע. קוסמוי. קוסמוי? קוסמוי, מה אתה לוקח אותי לפתיה? אתם לא נורמליים. דורון, דבר איתנו. אני כבר קטעתם לי את כל חוט המחשבה. אני קשה לי, קשה לי איתכם. קשה לי. יאללה. חוץ מהצילי וג'רלדש. האם יש עוד משהו על הפרק? ומה קורה במידה? וחלילה, וראינו שזה יכול לקרות. ניקיטה לא יכול לשחק. אז אני אומר עוד פעם, הקטע הזה זה סוגיה שבהחלט עולה. אין ספק שאני מסתכל כרגע על השניים האלה שדיברנו עליהם, זה אדם מטרה ראשונה, ואחר כך התפנו לקטע של החלוץ. לבוא ולהגיד לך עכשיו אם חלוץ יגיע, זה הרבה תלוי. בהרבה גורם. במה זה אני תלוי? אני אסביר לך. תראה, מכבי חיפה יש לה בחלק הקדמי, ניזה? ניקיטה. ניקיטה. וילצחות. וילצחות. חזיזה. חזיזה. שרי. שרי. ועכשיו אצילי. ואצילי. חמישה. כן. תוסיף את סתיו נחמני, תוסיף את דוניו. דוניו הוא זר שישי. הוא לא מפריע לאף אחד. מה שנקרא, פרמי. עכשיו אנחנו מדברים על שבעה. פרווה. על שבעה שחקנים, כן, הוא בא, אמר. נו, נו. על שבעה שחקנים שיש לך בסגל. אז האם אחרי שיאניק חוזר, ואתה מביא את הצילי, אתה צריך גם חלוץ? לא, אני חושב שלא. גם אני חושב שלא. אני חושב ש... אני חושב שגם במכבי חיפה מבינים את זה? אני חושב שגם בהתאמות מסוימות, גם הצילי וגם חזיזה, יכולים לשחק בכדורגל המודרני, את התשע. כן, ולמה לא לסמוך על ניקי? וגם ניקי שנה שעברה שחק שנה שלמה. נכון, אז אני אומר, לא, נגיד אם צריך לעשות רוטציה כזאת ואחרת, גם סתיו נחמני יכול לקבל מדי פעם דקות, וגם דוניו, וגם חזיזה על המנדה הזאת, וגם אצילי. וברור, עכשיו כשיש לך כוח אדיר כזה כמו אצילי. אגב, הרבה כותבים שווילס חוט יכול לשחק חלוץ. יכול לשחק, ברור. יש לו מהירות, זה סוס. אחי, זה סוס. איציק גם כותב לנו. כן, אתה לא יכול לזה, זה בווילסחוט. ווילסחוט, אי אפשר להגיד כל כך הרבה רכס. השבוע הוא אמור להיות בסגל. השבוע הוא חוזר. לפי דעתי, ייקח לו שבועיים, שלושה, שהוא יחזור לעניין. לא, לא, אם אתה מצפה ממנו עכשיו לראות איזה לוקח זמן, בעונה רגילה לוקח לו להתניע.
אז בטח עכשיו, כאשר הוא היה עם קורונה וחזר, הוא היה עם קורונה, לא? קורונה היה. ופציעה בשירה האחורית. ייקח לו, בוא נאמר, מהיום, חודש ימים, סבלנות עם יאניק. סבלנות. כן. אז תשע... כן, אבל, ניקי ברוך השם בריא. וראית שצריך לעשות איתו, לתת לו מנוחה, נתן לו מנוחה משחק אחד. נכון. אגב, גם פה ברק, חייבים לציין את זה, הוא עשה, נתן לו מנוחה בזמן. הפקת לקחים. הפקת לקחים. זה אינטליגנציה של בן אדם. לגמרי. לא לחזור על אותה טעות פעמיים. לגמרי. היה צריך לעשות את זה מול הפועל תל אביב, לא עשה, הבין שמול בני יהודה יכול לעשות, הפיק לקחים נהדר. ראית גם את נטע לוי בנתניה, אחרי המנוחה המאולצת עונה בגלל הכרטיס הצהוב מול בני יהודה, אתה ראית אותו קל רגליים, ב-20 דקות חצי שעה ראשונה שמכבי חיפה שטפה את המגרש, זה היו ה-20 דקות הכי טובות של נטע לוי, מאז העונה שעברה לפני הפלייאוף. בגלל המנוחה. רק בגלל המנוחה. המנוחה הזאת עוזרת. אני אמרתי כל הזמן, לא יכולת, לא טובה, אלא השחקנים, תשושים ועייפים. לגמרי, אני מסכים איתך, ואני חושב שלברק בחר עכשיו הסגל הוא סגל רחב. קצת מפריע לי שיובל אשכנזי לא מצליח לשחזר את העונה שעברה. חכה, הוא רק חזר. לא, אני יודע, אבל עדיין, אתה רואה שהוא קצת לא מוצא את עצמו בקישור. ניסן, מה הבעיה? תראה, פציעה. הוא לא מוציא את עצמו, כאילו, חפש ימין, השמאל. בן אדם חלוד, כושר משחק. נו יאללה, כבר שלושה, ארבעה משחקים משחק כבר. אני חושב שיקח לו לפחות עוד חודש לחזור לעניין. איפה אתה רואה אותו אבל משחק? במקום מי? רק כמחליף כרגע. קודם כל הוא יכול להיכנס מדי פעם במקום אבו פאני גם להרכב, או במקום... אבו פאני משחק אחרון היה טוב. אבו פאני תמיד טוב, אבל עוד פעם, רוטציה. זה שאתה יוצא מהרכב זה לא אומר שאתה לא טוב. שבת, שלישי, שבת, שלישי. נכון, שבת, שלישי, יש לך באר שבע. שבת, שלישי, באר שבע. המשחק המפתח, לדעתי, קודם כל צריך בעזרת השם לעבור את חדרה. אבל המשחק, בידיעה, זה ז'וסווה, שם עם באר שבע. ז'וסווה, קולאצה, מיגל ויטור חזר למרכז ההגנה. חבל על הזמן, זה משחק. וואי, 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 זה משחק. קשה. אש. לפני זה יש חדרה. אנחנו לא צריכים... חדרה? אסור לקשור את הרגלה לפני הסוסים. בוא, מכבי חיפה... קודם כל נצח את חדרה, ואז נדבר על באר שבע. לחלוטין אני מסכים איתך, אבל אני רק אומר, שני המשחקים האלה, בוא אלה, גם חדרה קשים. חדרה, ראיתי אותה מול הפועל חיפה, ב-0-0 ניסן, עושים חיים קשים. נכון. חדרה עושים חיים קשים, הם יבואו. כל קבוצה עושה חיים קשים בליגה. כמה זרים שם שיכולים לעשות לנו שם. טוב, רביד שואל אותנו לגבי מי לדעתנו שחקן הסיבוב. אז קל. אז רגע, זה די ברור שזה ניקיטה רוקביצה, אבל בהזדמנות הזאת תרשה לי להזכיר לצופים שלנו. אני דווקא לא חושב ככה. אז אני יודע, אתה חושב ג'וש כהן. אבל תן לנו רגע להזכיר לצופים שלנו שההצבעה על שחקן השנה, שנת 2020, השחקן המאכזב של שנת 2020, והמשחק הגדול של שנת 2020, גם של מכבי, גם של הפועל חיפה, באתר רדיו חיפה. אתם מוזמנים להיכנס, להצביע ולהשפיע ביום שישי בפאנל של יום שישי. התוצאות, דורון, אתה שם, נכון? איפה? בפאנל. ברוך, בעזרת השם. אז אתה תשמע את התוצאות. מה אתה מהמר? אגב, אנחנו... מי לוקח? אתה רוצה בינתיים מי מוביל? ניקיטה, מה? ניקיטה בינתיים מוביל. זה ברור. אבל לא בפער גדול. בהפועל, מי לדעתך? לירן סרדל, גל הראל, יסמין בוריץ' ונזמיר. אז אני אומר לך שבינתיים גל הראל מוביל. וואלה, גל הראל לא שחק כל הסיבוב. בינתיים. כי הוא אהוב הקהל, הקהל אוהב אותו. 2020, אנחנו מדברים על השנה. מה זה 2020? תעשייה פנדלים. מהעונה שעברה. מהעונה שעברה, גל הראל? שנת 2020. כן, אתה יודע מה? גל הראל יכול להיות ברשימה הזאת, בכיף. ברשימה? כן. אז הנה, בינתיים הוא מוביל. אגב, אני אגיד למה אני חושב שג'וש כהן ולא ניקיטה. ניקיטה זה שחקן נהדר. אין ספק שהוא שחקן ענק וגולר ענק. פשוט, אני ראיתי את מכבי חיפה. ג'וש עושה את העבודה שלו. לא, הרבה מעבר לזה. פשוט אני ראיתי את מכבי חיפה בלי ג'וש כהן, ואני רואה את מכבי חיפה עם ג'וש כהן. כן, ומה יהיה... זו לא אותה קבוצה. ומה אתה יותר חושש? שניקיטה משחק או משחק או ג'וש? אתה שאלתי את השאלה הזאת, כי אי אפשר לשאול אבא איזה ילד אוהב יותר. לא, אני שואל מבחינת משמעות. אתה מרגיש כמו אבא שלו. נכון. אני מדבר מבחינת משמעות. אותו דבר, אותה משמעות. אותה משמעות. ניסן, אני חושב ש... אותה משמעות. אני חושב שניקיטה... ניצחת בלי ניקיטה? לא ניצחת גם בלי ג'וש, אבל פעם אחת מתוך ארבעה משחקים. כן, אבל ניקיטה, ניקיטה, אתה יודע... ניקיטה שחקן נהדר, אין ספק, צריך לחתום במועדון לעוד שנתיים, שלוש. לחתום, זה לא בעיה. וגולר... אתה אומר לחתום זה לא בעיה, אבל עוד שבוע ימים הוא חופשי, אתה יודע. עוד שבוע ימים הוא צריך, קודם כל, אמרנו בינואר, הוא נפגש עם ינקלה שחר. עכשיו ינואר. מתחיל ינואר, עוד יומיים. שבוע הבא, חכה למשחק. לא, אחרי המשחק. בשמיני לינואר הוא יכול לנהל מסע ומתן איפה שהוא רוצה. ומה נראה לך? הוא רוצה מכבי חיפה והוא יישאר במכבי חיפה. אבל הוא יכול. הוא יכול. אז אני אומר לך, גם ניקיטה, גם שרי, גם סן מנחם, למרות שסן מנחם, אני אומר עוד פעם, סן מנחם לדעתי כן יקבל את סמי ביתר. זה הערכה שלי, אם אתה שואל אותי מבחינת כסף גדול, אבל הוא רוצה להישאר במכבי חיפה. סן, וזה אני אוהב. סן אמיתי, וחבר'ה לא יעזור לאף אחד בדין. סן, דיברנו בזמנו על הפרמטרים, וואלה, הוא גבר אמיתי, וואלה, הוא לא היה אכפת לו שאתה לבא, ואני לא אשכח לעולם מה הוא אמר לי. דורון, לא מעניין אותי מי מגיע.
אני טוב מאוד. רוצה, וואלה, אתה יודע מה, אבל רק את המשפט הזה, ונשבע לכם שלא יוצא לי לדבר איתו בכלל, שכוח יהיה. אני, למרות שהוא שכן שלי, לא רואה אותו כמעט בכלל, בפעם היחידה שראיתי אותו, אני אומר לכם רק את האמת, בפעם היחידה שראיתי אותו, שיצא לי, כשלקחתי את הזה, והוא ירד גם למטה לשפוך, אמרתו, מה, זה לא מעניין אותי כלום, אני הולך להיות פה שחקן הרכב. וזה קנה, רכש את ליבי, שחקן שמאמין בו, ומאז הוא רק השתדריג. האמת, אתה יודע, נורא עמד לי על הקצה, להגיד שהאף של דורון שבר את השמשה, אבל האמנתי לו. אבל נשבע לכם, זה אחד לך. מאמין לך. אני לעולם לא משקר קודם כל, בחיים. מאמין לך. איך שהוא אמר לי את זה, הוא קנה את ליבי, כי זה נכון. בסדר. הוא רק מתקדם. הוא הפך להיות מגן שמאלי הכי טוב בארץ. אז בוריס ניב כותב, כל מי שמסיים חוזה, להחתים לו עוד שנתיים ומעלה. זה לא קל, יש פה גם צד שני, והיום בתקופת הקורונה, אתה צמצמת להם עד היום, עכשיו אתה צריך לשדרג להם, כי הם לא ישארו על אותם חוזים. ברגע שיסיים הקורונה, זה ברור. לא פשוט. לא פשוט. היום, בניגוד לעבר, בדיוק אנחנו חוזרים עשור או אפילו יותר לאחור, מכבי חיפה הפכה להיות יעד אטרקטיבי נכון, לשחקנים. מסכים. אגב, הצעות, אבל אני לא זוכר תקופה ששמונה שחקנים מסיימים חוזה בסוף עונה. לא, אז זה קורה, אז קרה השנה. לפעמים זה דבר בריא גם נכון. קרה השנה. מה בריא? לפעמים זה דבר בריא, כי לפעמים אתה קשור בשחקנים חוזים שאתה לא רוצה אותם, ואז אתה צריך בדיוק לשלם הרבה לא, כסף. לא, אבל היו פה חוזים ששנתיים שהסתיימו. אבל אני חושב שכל מי שמסיים פה חוזה, גם יקרי. אם הוא יבחר איפה הוא תשחק בארץ, רק מכבי חיפה. רק מכבי חיפה. אבל ברור זה, הולכת לגוד... תשמע, אתה רואה את הגל הירוק שעולה ועולה ומתקדם. מי לא רוצה להיות שותף? ועוד שנה הבאה עם 30 אלף בסמי אופר סולד אאוט מהתחלת העונה. אין סיבה שלא. בוא, יש פה צוות אימון, איזה שקט תעשייתי. וואלה, פעם באימונים תמיד הייתי צריך לבדוק מה קורה אחרי, מה קורה לפני, מי בא, לא בא. כשיש הצלחות לא צריך לבדוק כלום. איזה כיף זה! איזה שקט! תקשיב, באמת. תראה, לאורך עשור שלם אמרו, מכבי תל אביב מתנהלת כמו שצריך. אבל אגב, לזכותה אני אמר. נכון, שמו מסביב לכפר שלום יריות, אי אפשר לראות מה קורה בפנים, אף שום דבר לא יוצא. הם שמרו על שקט. אבל למה שמרו על שקט? שיש הצלחה. נכון, נכון. שומרים על שקט. הנה, שיש... זה גם היה אצלנו בתקופות הטובות. נכון, ברור. אבל זה אני רק מראה שזה אותו מועדון בדיוק. שיש כישלונות, הכל יוצא החוצה, ברור. כן, ניקוי, בוא נאמר, סידרו את מה... איביץ' יכל לעשות מה שהוא רוצה לשחקנים, היה איביץ' אחד. ברגע שמגיע דוניס והוא לא... אם הוא היה מצליח גם בליגה כמו באירופה, אף אחד לא יכול להרים את הראש. מה שהוא היה רוצה, הוא היה עושה. אני מסכים לחלוטין. מה? אני מסכים לחלוטין, בוא. אין תחליף להצלחות. אני אומר עוד פעם, התחרות כל כך קשה. גם טלב טבועתך למשל, שהגיע לפה בכל תרועה, אומר לכם הכי אמיתי, אני לא רואה איך טלב טבועתך מפלס לעצמו דרך. אבל זה לא מעניין. מי שטוב שישחק. אתה לא רואה אותו חוזר לעצמו? לא, בתקופה הקרובה. בסדר, דורון, אבל מי שטוב שישחק. טלב איכותי מאוד. משהו אצל טלב טבועתך לא עובר לי. לא עובר לי. אני אומר לך, כשאני רואה צן, עם הנמרצות, עם החדות, טלב הוא איכותי, כשאתה רואה טלב, במגרש אתה רואה איכות, אין אפס, זה שלא. אבל בעוצמות, במה שאני מחפש אצל מגן, אני רואה את זה... אתה מסכים איתו? אצל סן. ניסן. תראה, אני... אתה שישבת פה, והיית הקמפיינר של טלב. בוא נהיה אמיתיים. בצדק, אגב. אני רק אמיתי. שחקן אדיר. שנייה, אתה נסחף. אני חושב... טלב זה לא שחקן אדיר? טלב, כן, שאתה מדבר על סן. טלב, האיכויות שלו ידועות. הוא צריך לחזור לעשות את מה שהוא עשה בעבר, בשביל לחזור חזרה ולשחק כדורגל. לגבי סן מנחם, אין ספק שהוא מבצע התקדמות גדולה, אבל זה דבר ידוע. בקבוצת כדורגל שרצה, כל שחקן מרים את הרמה שלו בכמה רמות למעלה. שיש לך מתמודדים על כל תפקיד. לא רק זה, שהקבוצה היא כמו קור היתוך שהיא מצליחה, אז כל שחקן הוא מתקדם. קור היתוך. כן, כל שחקן הוא מתקדם. שאתה לא טוב, אתה מביא שחקנים, הרי כמה שחקנים היו פה, היו אומרים, איך הוא לא הצליח פה? הלך לבית"ר ירושלים, נגיד שכטר. היה פה גמור, הלך לבית"ר, פתאום תותח. זה הלך, איך? כי שמה הולך, שהולך אתה נסחף עם כולם ואתה עולה למעלה. שלא טוב, לא משנה את מי תביא, אתה תצלול למטה. אני מסכים. ככה זה כדורגל. נכון. ככה זה כדורגל. אגב, מילה טובה לחפשי, שבמשחק האחרון חייבים לתת לו. שישה משחקים הוא היה בחוץ. משחק הזה, אפס טעויות. שזה אומר שיש לדעתי, לברק בחר, כאב ראש לקראת המשחק ביום שבת. מה אתה שם, ניסן? חוזר חזרה לארד. חוזר? כן. וואלה. כן. אני חושב ש... למרות שחבשי המצוין. חבשי מצוין, אני חושב שאופרי ארד... יש בעיה עם מה שאתה אומר. למה? זה ברמת ניהול חדר הלבשה. אין דבר כזה, יש היררכיה. מה איזה היררכיה? אני אסביר לך. איזה הבדלים יש ביניהם? השנייה? אם ברק בחר הלך עם אופרי ארד לאורך שישה, שבעה משחקים... הלך וניצח. הלך וניצח? כן. ברגע שזה רק על צהובים, חוזר, הוא חוזר חזרה להרכב, אתה תראה שזה גם מה שיהיה. יכול להיות. לא פוסל את זה. אבל זה מעניין, כי באמת חפשי במשחק הזה... למה החזירו את נטע להרכב? גם ניצחו בלעדיו, למה החזירו? נכון. אותו דבר. אל תשווה נטע וניקיטה פה במקרה הזה... לא נטע וניקיטה, אני מדבר על הרד. לא, אז אני אומר, פה במקרה הזה... אבל הרד חפשי זה כמעט אותו דבר. בחר הלך עם שישה... מבחינת אתה יודע. אני לא מסכים. קובי לוי כותב הרד, עומר מילה כותב עדיף את הרד.
אוקיי, אז הרע, אתה יודע מה, אז יכול להיות שזה מה שיעשה. יש הרבה קודמים ש... אני מאוד אוהב את חפשי. ואין לי בעיה עם חפשי, אגב. לא, אבל מה שמגיע, מגיע. כשהיה צריך לקבל חפשי בראש, קיבל מאיתנו על טעויות, בדרבי, במשחק הזה, לקום מהספסל. אתה הולך עם הרד? כן. אתה יודע מה אני אוהב, ניסן? מקצועית. ברק, ברור. כן, כן, לא, אני מבין אותו מאיפה זה בא. מאיפה זה בא? מזה שהוא מאמין בזה, שהרד יותר טוב. וצריך, לא צריך לשבור את ההיררכיה. רומן רודין כותב, אולי שווה לתת לנוח לפלניץ'. בלם לא צריך מנוחה. בלם לא צריך מנוחה. בלם, אתה יודע מה, גם זה יכול... בלם לא צריך מנוחה. שום, אני אומר לך, לא צריך. למה? ככה, לא צריך. קראת באר שבע? אז אני אגיד לך משהו על פלניץ'. לא משנה מרכז הגנה. בקבוצה הזו, יחד עם רודריגז, בסדר? זה הוא ואז סביבם. רודריגז ו... פלניץ'. פלניץ', כן, זה גם נכון. בלם... זה גם בעיה לא צריך. בלם לא צריך מנוחה. מידיע אני אומר לך. כמו, אני אומר לך שהוא יכול להחזיק, אין לו שום בעיה. מי, פלניץ'? פלניץ'. הוא גם הולך ומשתבח. לא צריך את המנוחה כמו שצריכים שחקנים. בקיצור, אתה הולך עם הרד? הולך עם הרכב הקלאסי. מיכה חי סבג כותב תגובה יפה, זה לא הרד, זה זהב. איזה זהב, האמת שהוא נותן... קודם כל אופרי, קודם כל אופרי, יש לו... ילד טוב. ילד נהדר, גם חפשי, אבל יש לו... התנהלות יותר טובה עם, עם הכדור מבחינה טכנית מאשר, מאשר חפשי. יציאה קדימה עם הראש למעלה, הנעת כדור ימינה שמאלה, פלייסינג יותר טוב, פחות טעויות מחפשי. זה עובדתית. כן, אבל אני מדבר על משחק האחרון. בסדר, אבל משחק אחד... אגב, גם הייתה לו איזה טעות אחת לחפשי, תלך תבדוק אותי. במשחק הזה? כן, נגד נתניה, הייתה לו טעות אחת, אבל מזל שלא ספגנו. למה, פלניץ' לא היה לו עם הראש? גם לפלניץ' היה עם הראש, אז לכן אני אומר, גם טעות אחת זה בסדר, כל עוד לא סופגים, הכל בסדר. אבל אם אתה מסתכל לאורך דרך, וככה בודקים לונגרנג, אז ערד יותר איכותי כרגע, ואני חושב שברק... הולך עם ערד, בקיצור. וגם אני חושב שגם מה שברק בחר יעשה. כן, אוקיי, בוא נחכה לראה. הוא יחזור להרכב הקלאסי שלו. כן, סיבה שלו, בוא נאמר. לא משנה מה שהולך. ואז מה, ביום שלישי אתה הולך עם אותו הרכב? תחשוב על זה, ניסן. בעיה. אני לא סתם שואל אותך. תראה, אם הוא הולך על רוטציה, הוא לא יעשה את זה בהגנה. יכול להיות שאם הוא הולך על רוטציה, הוא יעשה את זה במרכז הקישור. אולי אחד מהשלישי כן ינוח. אולי אבו פני, שזה שבת שלישי, שבת שלישי, אז אולי מישהו במקומו, יכול להיות. לא, זה לא שבת שלישי, זה שבת שלישי. עכשיו משחקים ביום שבת. והשלישי בשבת. ויש באר שבע זה איזה יום זה יוצא? שלישי. נו, זה שבת שלישי, מה אתה רוצה? לא, כאילו, ואז שבת, איך זה הולך? אני לא יודע, מה אחרי זה? לא משנה, אבל זה כל תוך שם משחק. בואו נראה, אני אגיד לך בדיוק את תוך המשחקים. יש לך בשבת בוודאות את חדרה, אחר כך בשלישי, הפועל באר שבע בחוץ. שזה משחק סופר קשה. כן, אבל אנחנו עכשיו משבת לשבת, זה משמעותי. עכשיו? כן. ואז יום ראשון, מכבי חיפה סכנין. איפה? בסמי עופר. צריך רוטציה. ואז ראשון לאחר מכן, שבוע בדיוק, מכבי תל אביב בחוץ. איפה שהוא צריך... צריך 9 נקודות לבוא לשם. אני חושב שהוא יעשה את הרוטציה בסכנין. לפני מכבי תל אביב. אתה צריך 9 נקודות להגיע מול מכבי תל אביב. אתה צריך את מלוא הנקודות, וגם את מכבי תל אביב לנצח. ואז אתה חוטף. ואז אני לקחתי את ההתערבות גם. אין, איך שני. ניסן, הלוואי, מהפה שלך לילואים, אני מפסיד משלמים עליי, אחי. אין בעיה. אין לי בעיה. אתה לא יודע שאין לו בעיה להפסיד. הוא גם לא היה מתערב אם הוא באמת... לא, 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 אל תגיד לו, התכוונתי להוציא צ'ק אמיתי אבל. ל-2046. לא משנה למתי, התכוונתי להוציא אמיתי באמת. לא משנה למתי. כי באליפות בעזרת השם, בואו, בעזרת השם, בואו לא נפתח פה. בואו נסכם שאנחנו לא מדברים יותר על האייטם. לא מדברים, זהו, לא, עד סוף העונה. עד סוף העונה. בסוף העונה, אנחנו נשבור את הראש. אין בעיה. כדי שלא ננחס. דורון, מה קורה בהפועל חיפה? מה קורה בהפועל חיפה? הפועל חיפה, 4 שחקנים נדבקו, יש להם מול ביתר ירושלים. אם ינצחו את ביתר ירושלים, אתה יודע מה שיהיה שם, בביתר ירושלים זה יהיה בלגן שלם. מבחינת הפועל חיפה, הם באים הכי משוחררים. לבוא לנצח, ינצחו הם במקום הפלייאוף העליון. לא, הפועל חיפה ולא ביתר ירושלים יכולה לעבוד משוחררות למשחק הזה אחרת. הפועל חיפה לא? למה? כי גם עשתה... לא בתחתית. היא גם לא בתחתית, אבל היא גם עשתה תוצאה לא טובה עכשיו. איזה לא תוצאה לא טובה? הם משבע נקודות, מתשע, מה יש לא, לך? לא, עכשיו עם חדרה, עשתה תיקו. אז תיקו, איפה זה? בסדר. חדרה לא קבוצה כזו, בוא. לא, אבל זה בתוכנית המשחק של סילבס, הוא צריך לנצח משחק כזה. לא יכל לנצח את המשחק. למה לא? כי חדרה קבוצה שבמומנטום... אבל בוא נגיד לך משהו. חמישה משחקים. דורון, כותבים לנו שיש גם משחק גביע בין לבין עם אום אל-פחם, ומשחק מוצחים בסמי עופר, זה אמרנו. אבל יש... גביע יש כי לא... גביע יום ראשון. יום ראשון גביע. יום ראשון. זאת אומרת... איזה יום ראשון? בוא, עוד שבועיים אני לא טוען. לא זוכר את התאריכים, אני בקושי זוכר. ומכבי תל אביב הוא כותב לנו כפיר ביום שלישי. נכון. כן? כן, כן, יש בזה משהו, נכון. אוקיי, כפיר, תודה. תודה רבה לכפיר. אז מתי הוא מלפחם יום ראשון, אני יודע. מה, בשבוע שיש מכבי תל אביב? תראה, בוא נעשה דבר כזה, בגלל שאין לנו כרגע את הלוח מולנו, אנחנו נעשה סדר ונבוא לתוכנית הבאה עם הלוח המלא, ותודה רבה לכפיר שתיקן אותנו. אגב, קניתי לך שי למתנה לבית החדש. כן? שי. מילקי לזה. לא, אל תלכלך.
לא, אני... ככה אתה מכיר אותי? שואל. קניתי לך משהו יפה? שונא מתנות תחיה. אני עוד לא שילמתי, אבל קניתי... זאת אומרת, הלכתי לראות היום. אז הנה, בהזדמנות הזו, אני גם כאן הערב, אני אגיד את זה. ניסה. אם אתם עוברים דירה, אני לא נוהג לעשות פרסומות, אבל במקרה הזה אני אעשה. אם אתם עוברים דירה, יש חברה של קרטונים, שנותנת לך באמת מארז שלם של קרטונים. אז תגיד, זה חשוב, מה זה פרסומות? לא, עם דבק וכל מה שצריך מסביב, לעטוף, לארוז, חברה שנקראת גט פקינג. כשאתה קונה מהם את הציוד, החברה הזאת תומכת לאחר מכן בילדי ורייטי. אה, יפה. ולכן אני ממליץ לכולם לקנות מהחברה הזו. יפה. יפה מאוד. כי בדרך כלל זה בא עם ההובלות. עם ההובלות. נכון, אבל אתה הרבה פעמים הולכים לקרטוניה ולוקחים קרטונים. פה במקרה הזה אתה משלם... אם זה מצווה? אתה משלם 100-200 שקלים, מקבל מהם באמת את כל מה שצריך כדי לעבור דירה ניסן, וגם החברה הזאת תומכת אחר כך בילדי ורייטי. נהדר. ואנחנו... הכל בשביל ילדי ורייטי. אז זהו, אז יהיה לך שעה יפה, תעשה לנו חנוכת בית, נבוא בעזרת השם. בעזרת השם, אני עוד עצמי רק עובר, מעביר את הכל, ועוד לא עובר לגור. ניסן, בבא, אני נתתי לו מתנה שוקולד על היום הולדת, מה אתה נתת? מה? נחמן, אני אגיד לך, זה דיסקרטי. אה, כן? כן, כן. חבל על הזמן. אבל כשניסן זה מכל הלב. אני בראשון השישי שלי מולדת, תרשום ניסן. בראשון לשישי? בעזרת השם. אני אכניס את זה. איי, איי, איי. תסקייג'ואל. חברים, אני רוצה להגיד תודה רבה לדורון בן-דור, ותודה רבה לניסן קניאס, ותודה רבה לאור קורצ'ק שהיה על הדיגיטל ועל הצד הטכני. אני היה לי בעשירי לשמיני, דורון, תודה על המתנה. עשירי לשמיני? היה לי, כן. מה הוא הביא לך? רטרואקטיבית ממתני. רגע, מה הוא הביא לך? מה זה רטרואקטיבית? הוא קריא לך 200 שנה, מה זה רטרואקטיבית? רטרואקטיבית ממתני את המתנה. איזה תשובה זאת? ממתי נותן מתנה רטרואקטיבית? מה קרה פה? אז למה אמרת ראשון לשישי? מתי ניסן נותן מתנה רטרואקטיבית? לא ביקשתי רטרואקטיבית. אתה ביקשת קדימה. עתידית, עתידית. אני לא מאמין. כן, כן, עוד יגיד לך אשל בתאילנד. אוהב אותך אח שלי, התערבנו על תאילנד, בלי נדר. ואמרנו עד התוכנית, עד הזה לא... לא מדברים על זה. חברים, תודה רבה לכם שהייתם, הגבתם, צפיתם, שיתפתם. באמת, אין לי מילים. הוא מלפחם בשבת ב-16. כן, כן, אנחנו ניתן יום חמישי הקרוב את כל סדר המשחקים. ג'ובאני כבר צועק לנו פה בחוץ, ביי ביי חברים, אנחנו ביום חמישי. נהיה כאן שוב, 5:55, הפלייאוף, ביי ביי. הפלייאוף בחסות, קבלו 3 דברים קלים בסדר עולה, גרגר אורז, נוצה ולהחליף רכב בקליל, רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים במחירים מטורפים, רכב קליל ברקת 7 חיפה. יש מתווכים ויש רימאקס VIP חיפה. רימאקס VIP חיפה, סוכנות הנדלן המובילה בצפון, שירות VIP עד המפתח. חפשו בגוגל רימאקס VIP חיפה או בפייסבוק 04-852-1111.